שלום, אני ויטלי מתיאטרון דווי ואני גאה להציג היום בפרויקט היסטורי 555 את החבר ואיש מאוד מעניין, אה, רון גדניר, שמיד אני אעביר לו מילה. רון גדניר יועץ פתרונות בחברת סיילספורס, מרצה לבינה מלאכותית בקריה האקדמית אונו, המייסד של כן שעושה סדנאות להכשרת כישורי הקשבה בארגונים, ושחקן פעיל בליגה ב' בטניס, נכון? אני לא יודע. נכון, הכל נכון. ורון גדניר הוא אבא של נעמי ונבו, הוא בן זוג של רונה. בבקשה, רון. כל אלה נכונים. אז תודה, ויטלי, שהזמנת אותי לכאן, לפרויקט הזה, בנושא העתיד. ובעצם אני רוצה לדבר בהקשר של העתיד, על מגמה מסתמנת בעולם, והיא מגמת הבדידות, ולהציע תרופה, בלי מרשם, ובחינם, והתרופה הזאת נקראת הקשבה. אמרת שהתחלתי את כן ואני מתעסק בהכשרה והקניה של מיומנויות הקשבה, לרוב בארגונים. ישאל את עצמו אדם מה יש ללמד בהקשבה, זה דבר שיש לכולנו. אז על כל הדברים האלה אנחנו נדבר על איך זה לא מיומנות מובנת מאליה, וכשמתחילים להעמיק אז שמים לב איפה המכשלות שלנו. והסיבה שאני מדבר על הקשבה בהקשר עתידי, זה מכיוון שאפשר לחזות במגמה שלילית בתחום הזה. זאת אומרת, אם צריך להתחיל מלדבר על העתיד, אז בואו נדבר על ההווה ועל מגמות, איך שהם הביאו אותנו להווה, וספציפית אולי נדבר על בדידות. שהמודעות לבדידות היא הולכת וגדלה בזמן האחרון, והשיח סביב בדידות הולך וגדל, וזה הופך להיות מוקד דיון ברחבי האינטרנט ודיון ציבורי, ובמובנים מסוימים אפילו מוגדר ממש כמו מגפה. עד כדי כך שיש כמה מדינות בעולם שהקימו משרדים ממשלתיים לנושא בדידות. בבריטניה וביפן, ויש המועצה הלאומית לבדידות באירלנד ובפינלנד, ומדינות שמתחילות להכיר בבדידות כמגפה וכבעיה. וגם מחקרים בהתאם צריכים להראות עלייה משמעותית במספר האנשים שחווים בדידות בעשורים האחרונים. כמות האנשים שחיים לבד עולה, בתוך כמה עשרות שנים זה עולה בעולם המערבי מ-30 עד 35% שחיים לבד, עד כדי 45 עד 50% שעולים לבד. אז קודם כל יותר אנשים חיים לבד, וגם יותר אנשים עובדים לבד. זאת אומרת, הסביבה הטכנולוגית שמאפשרת עבודה מרחוק גורמת לזה שאנשים נמצאים, עובדים ימים שלמים בסביבות מבודדות, ונפגשים כמו שאנחנו נפגשים כאן בזום. אז יש פה גם שינויים שהם שינויים במבנה החברתי, וגם שינויים טכנולוגיים. כשאתה מסתכל על טכנולוגיה, זה לכאורה יכול להיות מבלבל, כי הטכנולוגיה מאפשרת לנו יותר להתחבר אחד לשני. הנה עובדה, עכשיו יתאפשר לנו להיפגש ולדבר על נושאים שמעניינים אותנו בהקשר העתידי, אבל מצד שני, הטכנולוגיה גם מייצרת ניתוק. זה בא לידי ביטוי בכמה מובנים, גם בגלילה הזאת. אתה יכול לראות אנשים שלפעמים מדברים איתך והם חצי במסך וחצי איתך, וזה גם בא לידי ביטוי באופן אפילו שאנשים מתחברים למערכות יחסים זוגיות.
בטינדר עושים סווייפ רייט וסווייפ לפט ומדפדפים באיזה מין קטלוג של אנשים, והמכשלה הגדולה סביב הדבר הזה זה שאנחנו נמצאים בתוך כלים טכנולוגיים ששייכים לחברות טכנולוגיות, יש להם מטרה להשאיר אותך בתוך הפלטפורמה ולא לצאת אל העולם. והיום אנחנו נדבר על התרופה, על הקשבה אחד לשני, בסביבה בין אישית, ביחסים הבין אישיים הכי קרובים, בזוגיות, עם הילדים, עם ההורים, בסביבת העבודה וגם בחברה כולה. אז מה אתה אומר, שנצלול קצת לעומקי הדבר? נתחיל ויטלי אולי בעצם מהפרדוקס הזה שאנחנו חווים אותו, שלכאורה יש לנו את הכלים להיות יותר קרובים אחד לשני, אבל בפועל אנחנו מתרחקים. אז נתחיל אולי מלדבר רגע על רשתות חברתיות ומה שהן עושות, כי אנחנו מנצלים הרבה מאוד מהזמן שלנו, מנצלים או מבזבזים, תלוי איך אתה מסתכל על זה, בתוך רשתות חברתיות. וצריך להבין שאם אני חברת מטא, שמחזיקה את פייסבוק או אינסטגרם, או אני אילון מאסק שמחזיק את איקס או את טיק טוק או אחרים, המטרה שלי זה שאתה תישאר כמה שיותר זמן בתוך הפיד. מהסיבה הפשוטה שאני מרוויח כסף מהפרסומות, וכמה שאתה רואה יותר פרסומות, ככה החברה מצליחה יותר, בעלי המניות שמחים. והאלגוריתמים, שהם כבר מודלים של בינה מלאכותית, שעובדים ואמורים להציף לך את הדברים שיהיו הכי מעניינים עבורך, דבר ראשון, ושנית, שישאירו אותך הרבה. אז אתה מקבל בתוך הפיד הזה, שזה הרבה פעמים הממשק שלך למה קורה בעולם, קודם כל אתה מקבל דברים שמאוד מאוד דומים לך, ואז אתה כאילו לכאורה לא נתקל בשונה. אבל, ובמגוון האנושי, אז אתה מתחיל לפתח איזה מין תפיסה של ככה זה העולם, וככה צריך להיות, וזו האמת. האמת היא בעצם מורכבת, אבל היא מקבלת איזו השטחה דרך הרשתות החברתיות, והאמת שאני רואה היא שונה מהאמת שאתה רואה. אז זה דבר אחד. והדבר השני זה שמה שבעצם מייצר, האלגוריתמים החכמים של הרשתות החברתיות, מבינים שמה שמייצר את המעורבות היותר גדולה, ומשאירים אותך, זה הדברים הקיצוניים, זה הקונפליקטים, זה המריבות, זה הדעות הקיצוניות והשערורייתיות. לא בכדי היו כל מיני ניסיונות לייצר נניח חדשות טובות. בואו, למה החדשות תמיד צריכות לדבר רק על מה שרע? בואו נדבר גם על איזה דברים טובים נפלאים, איזה המצאות חדשות היו, איזה דברים, מעשים טובים אנשים עשו, אז זה לא כל כך מחזיק מבחינת רייטינג, אותו דבר ברשתות החברתיות. ואז מה שקורה, התוצר של זה, זה כיתוב בחברה. אנשים שתופסים את הכתבים של הדעות. אז אם אני ככה ואתה לא ככה, אז אתה האחר, והאחר הוא אידיוט, והאחר הוא לא מבין, והאחר הוא צר אופקים, או האחר הוא מתנשא, או האחר הוא ימכור את גורלנו לשטן. האשמות, זה תלוי איפה אתה נמצא באיזה מקום בעולם, ואיך מסדרים את הקבוצות באיזה מנגנונים של אימות ושל שנאה, ואתה מתחיל לייצר תפיסה על האחר, שהיא שונה, שהיא בעצם אולי אפילו דמונית. אתה מייצר קצת דמון מהאחר. וכל הדבר הזה נשלט על ידי מכונות, על ידי אלגוריתם של בינה מלאכותית, שכמובן יש מאחוריו כוונת מכוון. והדוגמה השנייה שנתתי, הדוגמה של אתרי היכרויות, גם המטרה של טינדר, או אוקיי קיופיד, או במבל, או כל אפליקציות ההיכרויות, זה שאתה תישאר באפליקציה, הם לא רוצים שאתה תלך. זאת אומרת שהאופן הפעולה שהאלגוריתמים שלהם עובדים, ושהממשק שלהם עובד, הוא בעצם מנוגד למטרה המוצהרת שלהם, לעזור לך למצוא אהבה ולצאת מהאפליקציה. אז כנראה שעוד לא, אולי יש, אבל היא גם לא פופולרית, האפליקציה שמטרתה לגרום לך לצאת ממנה ולא להשתמש יותר אף פעם.
עכשיו, למה אני מסתכל על הקשבה בתור התרופה לכל הדבר הזה? אז קודם כל, מה זה הקשבה? מה זה אני הקשבה? אני הולך להשתמש בהגדרה של פרופסור אבי קלוגר, שהוא חוקר הקשבה מהאוניברסיטה העברית, שאומר שהקשבה זה פעילות מודעת של לחקור את האחר ביחד עם האחר ולטובתו. עכשיו בואו נפרק את הדבר הזה. קודם כל זה להיות עם האחר, בסדר? אז כשאתה איזה דמות ארטילאית בסושיאל מדיה, אז אתה אחר, שהוא אין לו צורה ופנים, אולי אפילו אין לו ממש זהות, אני לא מכיר אותך וקל להשתלח. אז קודם כל, אם אני רוצה להקשיב לך, אז קודם כל אני רוצה להיות איתך. ואפילו גם בהקשר הזה, יש הרבה את הפעולה הזאת שאומרים לך, כן, כן, אני מקשיב, כן, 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 תמשיך, אני רק שנייה, רק מבטל, רק מודיע שאני מאחר. ולפעמים אפילו בניואנסים הרבה יותר עדינים מפשוט להסתכל בטלפון הסלולרי, כמו האיש שעבר עכשיו מאחוריי והולך להסתכל בטלפון הסלולרי. אז זה דבר אחד, זה קודם כל, האם אתה איתי? אני רוצה לראות ולדעת שאתה איתי. הדבר השני זה החקירה, זה לחקור את האחר, ולחקור את האחר זה מצריך איזושהי מיומנות או כוונה, יותר נכון, של סקרנות לגביך. אני רוצה להבין, ואני יוצא מנקודת הנחה, שמה שאני יודע עליך זה מעט מאוד. גם אם אני חושב שאני יודע, וגם אם אני חושב שאני מבין אותך. זאת אומרת, אם מישהו אי פעם אמר לך, ויטלי, אני יודע בדיוק איך אתה מרגיש, אז הוא טועה. אף אחד לא יודע בדיוק איך אתה מרגיש, הוא יכול לחשוב דרך הפילטרים שלו, זה יכול להתחבר לו לאיזושהי חוויה קודמת שלו, שנדמה לו שהוא מבין, שהוא מבין איך אתה מרגיש, אבל בעצם, וזה בעצם מבטל את כל הסקרנות, כי הבנתי אותך, בסדר. אז בשביל שאני אבין אותך, אני צריך להיות סקרן לגביך, ואולי אפילו גם לוודא אם הבנתי. והאלמנט השלישי, והוא האלמנט הכי שאינו מובן מאליו בכל הסיפור הזה, זה למען האחר. ופה, בהקשר הזה, זה קצת טריקי. כי בשביל שאני ארגיש שאתה מקשיב לי באמת ושאתה איתי, השיחות האלה הטובות, המחברות, שבסופו אני אומר לך, תודה שהקשבת, תודה שהיית פה בשבילי, הן שיחות שבהן, בשביל לקיים אותן, אתה צריך לראות את העולם מנקודת מבטי, מה ייטיב איתי. ולמה זה טריקי? כי הרבה פעמים אנחנו נמצאים בסיטואציה קונפליקטואלית, בסיטואציה שאני לא מסכים איתך, בסיטואציה שנדמה לי שהבנתי אותך ואני כבר יודע מה הפתרון בשבילך, של הבעיה שלך, ואני מיד ממהר להציע לך פתרון, או שאני מתוך כוונה טובה מציע לך את חצי הכוס המלאה. זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד לי נניח, רון, תקשיב, אני הולך להקליט פודקאסט בפרויקט 555 על העתיד, אני מאוד מתרגש. תגובה אפשרית יכולה להיות, ויטלי, שטויות, קטן עליך. עשית 1,000 כאלה, אתה תצליח, אבל ברגע שאני אומר לך את זה, אני בעצם מתעלם מהמצוקה שאתה נמצא בה, ומטאטא אותה מתחת לשטיח, וצובע לך שם פילטר ורוד על המצוקה שבאת לספר לי. וזה בסדר שאתה מתרגש, זה טבעי להתרגש, זה הגיוני להרגיש את ההרגשה הזאת, ואני רוצה לתת לך לאוורר את ההרגשה הזאת. אז כל הדוגמאות האלה זה דוגמאות שאני ממש, אפילו מתוך כוונה טובה, עושה פעולה שהיא משיגה את ההפך. היא לא משאירה אותך בהרגשה שהקשבתי לך, אלא היא משאירה אותך בהרגשה שלא הבנת אותי. ולפעמים זה מגיע אפילו למצב יותר קיצוני, שמה שאתה אומר פוגע בי, ואז אני צריך להקשיב לך. והדבר הזה נוכח הכי הרבה במערכות יחסים הכי קרובות שלנו, שבהן המטרה שלנו, לפעמים המטרה המשותפת שלנו זה הרמוניה וקרבה ואהבה וחיבור, אבל אתה אומר לי משהו שכל כך פוגע בי וכל כך מפעיל אצלי טריגר רגשי,
שאני לא יכול שלא להתעמת איתך, או להתגונן, או להתקיף אותך בחזרה, או פשוט לקפוא ולא להגיב. זה בדיוק מתחבר למנגנונים הקדמונים שלנו, של fight, flight or freeze, שמופעלים, ומה שחשוב להבין, ומה שיפה בסיפור הזה, יפה, לא יודע אם יפה, אבל חשוב להבין אותו, שכשאני חווה איום חברתי, ואיום בין אישי, אני חווה אותו בגוף. התגובה שלי היא כמו איום פיזי, כמעט כמו איום קיומי. זאת אומרת, אם יש לי חשש שאתה מקטין אותי, או מעליב אותי, או שאני הולך לאבד משהו, או שאני לא אהוב אפילו, אני לא אהיה חלק מהקבוצה, לא אהיה חלק מהזוגיות, חלק מהשותפות שלנו, אז אני חווה את זה כאיום, ואני מגיב בצורה רגשית, אני מגיב, הדחף שלי הוא להגיב במתקפה. ואז יכולים, הביטוי של זה יכול להיות במערכות יחסים הכי קרובות שלנו, יכול להיות מאוד מאוד קטן. יכול להיות שאמרת משהו שמקטין אותי בסביבה החברתית. בסדר, צחקת עליי. ואני אגיד לך, ויטלי, זה העליב אותי שצחקת עליי במסיבה. אלה, שטויות, לא התכוונתי בכלל, זה רק בראש שלך, כל מיני לוקח כאלה דברים. משאבים, רציתי להגיד, לוקח משאבים בכלל להודות שפגע ברגשותיך בימינו, זה משהו שלא מובן מאליו. בדיוק, זה כבר אפילו עוד שלב אחד של מודעות, כי בדרך כלל כן, אפילו זה לזה מתחיל התכוונתי. לפני זה, להגיד, ויטלי, אתה מתייחס אליך, אתה לא אוהב אותי, אתה מזלזל בי, אתה אומר שאתה חבר שלי, אבל אתה לא חבר שלי, הנה עובדה, אתה מעליב אותי במסיבות. אז, אז כל הדברים האלה, אז זה, או ילד שבא אליך ואומר לך שמישהו תייחס אליו לא יפה בבית ספר. מיד אתה ממהר או להציע לו פרספקטיבה אחרת, למה זה לא נורא, או אתה מיד מתנפל ואומר לו, מי זה היה? אני אדבר עם המורה, אני אדבר עם אמא שלו, והילד מיד מתחרט שהוא סיפר לך. במקום לתת מרחב לילד לבטא את התחושה המאוד טבעית, המאוד, הוא זקוק לה בעצם, לבטא את מה שעבר עליו, פשוט בלי חשש, בשביל שגם יהיה לו חשק בפעם הבאה לבוא ולספר לך, כדי שאתה תדע מה קורה עם הילד שלך. ואז התגובות האלה, ששוב, הכוונה שלהם היא לגונן, והכוונה שלהם היא, וכשאני מרגיש איום על הילד שלי, אני מיד מופעל ברמה רגשית מהדבר הזה. הכוונות שלי טובות, אבל מה שאני מייצר זה מרחק ביני לבין הילד שלי, מכיוון שבפעם הבאה הוא לא ירגיש בנוח לספר לי את הדבר הזה. אז איך מאמנים את השריר הזה? שאלה מצוינת. האימון של השריר הוא נעשה, אין איזה משהו שמישהו נולד והוא מקשיב יותר טוב ממישהו אחר, בסדר? זו יכולת שאפשר ללמוד אותה וללמד אותה, וזו יכולת שהעיקר שלה הוא בא דרך תרגול ודרך מודעות, זה קצת כמו מיינדפולנס, כשאתה עושה מדיטציה ובאה לך מחשבה, אז אתה שם לב שיש לך מחשבה ואתה מחזיר את תשומת הלב. אז זה לא שבן אדם שמקשיב יותר טוב, יש לו איזו יכולת על, אבל יש לו יכולת לשים לב שיש הזדמנות להקשבה. ויש לו יכולת לשים לב מישהו נתן לי איזה קצה חבל, הוא סיפר לי על מצוקה שלו, או על משהו שקרה לו, או אפילו התחיל שיחה תמימה. אבל מאחוריה עומד משהו יותר משמעותי, אני אשים לב שלא לקחתי את החבל הזה. אם אני אהיה מודע למנגנונים האלה, של למהר לתת עצה, אם אני אהיה מודע למנגנונים של להציע נחמה כשלא צריך, או של מיד להתווכח ולהגיד לך כן, אבל, ולהציע לך מציאות אלטרנטיבית, או להסביר לך למה אתה טועה, כן? או שאני אגנוב את השיחה ואני אגיד, אתה תספר לי שכמעט פספסת טיסה בפרנקפורט, ואני אגיד לך, אתה לא מאמין מה קרה לי בתאילנד לפני שבועיים. אז זרקתי את הסיפור שלך לפח. או עשית תאונה למטה, אתה אומר, זה תאונה, לי היה טוטל לוס לפני. או אפילו הסיטואציה הכי חיצונית שנתקלתי בה
באיזשהו משרד, במקום עבודה, שמישהו חזר משבעה על אבא שלו, והייתי בשיחה איתו אחרי, ומה שלמה, ואיך היה, ועל הריקנות של אחרי השבעה, והחזרה לשגרה, והבן אדם מדבר ומספר, ומי שהצטרפה לשיחה כזה, צד ג' הצטרפה לשיחה באמצע שהוא מדבר, לא חיכתה יותר ממשפט וחצי, הבינה מה זה, והתחילה להגיד, כשאימא שלי נפטרה, אז אנחנו עשינו ככה וככה. רגע, מה? זהו. נעלם השיתוף ונעלמה היכולת של הבן אדם להתחבר ולהרגיש מחובר. אז קודם כל צריך להציף למודעות את הדברים האלה, וצריך להביא את זה לתרגול. אז כשעושים נניח סדנת הקשבה, אז מתחילים מתרגול בסביבת מעבדה, בסביבה מבוקרת, נותנים לאנשים להקשיב, אני מבקש ממך, ויטלי עזרי, תספר לי בבקשה סיפור מעניין על השם שלך. ואז אני שותק. מישהו אמר לי משפט נחמד שמקשיבים עם הפה, פשוט סותמים אותו, ואז מקשיבים. אז אני אשב ואני אשמע במשך 2 או 3 דקות את הסיפור המעניין שלך על השם שלך, ואני אחווה את החוויה של לכבוש את היצר שלי להגיב, ואפילו לכבוש את היצר שלי לשאול שאלות. וגם תופעה שקורית בתוך שיחה, שאמרת איזה משהו, ואו שאני לא מסכים איתו, או שהוא מסקרן אותי, אני מיד עוצר אותך בשביל לנצל את הנשימה הראשונה שלך כדי לשאול שאלה, ואני מסיט בעצם אותך לכיוון של מה שמעניין אותי בשיחה, אבל קטעתי את הרצף שלך. או אם אמרת לי משהו, נניח שאנחנו נמצאים בשיחה קשה, ואמרת לי משהו, אני מיד לא מסכים עם הדבר הראשון שאמרת, אבל אם אני מתווכח איתך, אני אפספס אותך ואת מה שרצית להגיד לי. אז את כל הדברים האלה צריך קודם כל להציף למודעות, ואז לנסות לתרגל אותם, ותוך כדי התרגול בעצם מה שקורה זה שאנשים יוצאים מסדנת הקשבה, ופתאום הם מתחילים להיות מודעים ולזהות את כל המקומות בחיים שלהם, אחד, שלא מקשיבים להם, ושתיים, שהם בעצמם לא מקשיבים. אז זה קשור? לכאורה זאת שאלה טובה. קודם כל אנחנו נמצאים בתוך סביבה שהיא, זאת הכללה של מי שלומד את הדברים האלה, אתה פתאום שם לב כמה הקשבה נהדרת מהמרחב ומהאינטראקציות ומהשיחות, בשיחות בין אישיות, במקומות עבודה, בטח ובטח באולפני טלוויזיה, ולפעמים אפילו בתוך תוכניות רעיונות כאלה, שאתה אמור לרדת לעומק, אתה פתאום שם לב שיש איזו אג'נדה או כיוון, ואתה שם לב באיזה סביבה, אבל מה שקורה זה שאם אנחנו נמצאים בתוך סביבה כזאת שתרבותית או חינוכית, לא לימדו אותנו, לא מלמדים אנשים להקשיב. יש הרבה הכשרות על איך לדבר, איך להעביר פרזנטציה, איך להעביר את המסר, איך לכבוש את הקהל, איך לשכנע תוך 5 שניות, אבל יש מעט מאוד הכשרות על איך להקשיב. וכשאנחנו נמצאים בתוך סביבה כזאת, אז מה שקורה זה שגם אני חלק מהתופעה, וגם אני פחות מקשיב לאחר, ואחרים פחות מקשיבים לי, וכפועל יוצא מזה, אולי הדבר הגרוע ביותר זה עוד אלמנט שזה אנשים הפסיקו להקשיב לעצמם. ונקלעים לתוך סיטואציות ומתנהגים בהם בתוך איזה אוטומט, ולא שוברים את התגובות האוטומטיות, שכל הזמן מפעילות אותם, ושוב ושוב מחזירות אותם לתוך אותן בעיות שאתה נמצא באיזה צומת החלטה, וצומת ההחלטה הולכת איתך, או שאתה נמצא בתוך איזה מערכת יחסים שיש בה קונפליקט או אי נוחות, ואתה לא מצליח לפתור אותה, כי זה פשוט הולך ומלווה אותך, אפילו אתה לא שם לב, או אתה מעברר את עצמך בדרכים, דרך צריכת דופמין, דרך בריחה לטלוויזיה, לטלפון הסלולרי, לאלכוהול, לסמים, לכל הדברים שבעצם מספקים לנו התנתקות מהכאב של האינטראקציה הלא נעימה או הלא נוחה שמיוצרת לך. אז אם יש קשר, אני חושב שיש קשר, הוא קשר סביבתי. אנחנו חיים באטמוספירה כזאת שהיא נהדרת הקשבה. ואם עכשיו, אנחנו מדברים המון על הקשבה, ובואו נדבר אנחנו פה בשביל לדבר על העתיד. אז כשאני חושב על העתיד, שוב אני נמצא באותו קונפליקט כמו הדבר הזה כמו עניין הטכנולוגיה. כי הקשבה זה יכולת מאוד בסיסית, היא אפילו יותר בסיסית מיכולת שלנו לקלוט ולהבין שפה. היא יכולת הישרדותית, היא יכולת לשתף פעולה בלהקה, בשבט,
היא קיימת שם והיא בסיסית הרבה הרבה יותר מהאופן שבו אנחנו חיים, וזה מין מיומנות שאתה לא תלך כמה אלפי שנים אחורה, אתה לא צריך ללמד הקשבה. Hmm? זה גם כמו מיינדפולנס, אני ראיתי בדיוק איזה סטנדאפ של מישהו שאמר בערך בגילי כזה 40 ומשהו, ואמר, כשאני הייתי ילד אף אחד לא דיבר, לא שמעתי פעם אחת המילה מיינדפולנס, כי הייתי מיינדפול. אם קבעתי מישהו בשעה 4 והוא לא הגיע, אז אני מחכה, אז אני מיינדפול, אם אני נוסע באוטובוס. אני יכול להסתכל על טיפה נוזלת לאט לאט, כאילו, על העמוד של האוטובוס, כי לא היה לי מה לעשות, ועכשיו אני לא מיינדפול, אז כולם מדברים על מיינדפולנס. אז באותו אופן, הדבר הבסיסי הזה, הקשבה הופכת להיות איזה מין מיומנות נשכחת, אומנות שהיא נכחדת, בגלל שיש לי כל כך הרבה הסחות דעת, בגלל שרמת הקשב שלי הולכת ויורדת, בגלל שיש לי כל כך הרבה לאן לברוח, לעומת להתמודד עם הקונפליקטים, בגלל שכמעט ואין לי זמן, אנשים אפילו לא נמצאים במצב שהם מפנים לעצמם זמן לחשוב פשוט, מה שלומי? מה קורה? מה חשוב לי עכשיו? מה חשוב לי היום? מה חשוב לי בחיים באופן כללי? כי ברגע שיש לי 5 דקות פנויות מהמיית החיים והמולת החיים, אז מה אני עושה? אני לוקח את הטלפון הנייד וגולל באינסטגרם איזה 5 דקות, וככה מרפא את מכאובי הנפש שלי לזמן קצר. אבל ההשפעה של זה לטווח ארוך היא, אנחנו הולכים ומתרחקים. וכשאני מסתכל על עולם אוטופי, ואני מסתכל על עולם עתידני, זה עולם שבו אנחנו רותמים את הטכנולוגיה, וקודם כל מחזירים קצת יותר מהדבר הזה למודעות, ומחזירים את זה דרך פעולות יזומות, דרך פעולות יזומות שמחברות את הקהילה, שמייצרות יוזמות מקומיות, שקצת מייצרות מרחבי מפגש בתוך כל האורבניזציה הזאת. תמיד נורא מצחיק אותי להסתכל על בניין, אני יכול לראות בניין שיש בו 60 דירות, ואתה אומר, יש פה 60 אנשים שאחד מעל השני כזה מסודרים כמו קוביות לגו, ואף אחד לא מדבר עם אף אחד, כולם בטלפון או בטלוויזיה. אז לייצר קצת יותר את הקהילתיות הזאת, וגם להשתמש בטכנולוגיה, וגם ללמד ולהכשיר אנשים, ארגונים, מנהלים, מנהיגים. אני חושב שאם יהיה, זה מאוד מאוד מפחיד, אם אני המנהל של חברת מטא, ואני אתחיל להקשיב לעובדים שלי, אני בטוח שלעובדים של מטא יש אי נוחות סביב מה שההשלכות של הפלטפורמה שהם אחראים על הפיתוח שלה בעולם. אני בטוח שיש אי נוחות כזאת. אם אתה תדבר איתם בשקט ובפרטיות, הם יוכלו לדבר על זה. אבל האם יש מקום להשמיע את הקול הזה בתוך החברה? האם יש מקום לרתום את הטכנולוגיה למשהו שהוא חיובי יותר, ולייצר מזה מקורות הכנסה עבור בעלי המניות שהם גם בעלי האינטרס, וגם להם צריך להקשיב, להם מקשיבים יותר מדי אולי. אז כל הדבר הזה זה בעצם מהלך, זו תנועה. אני בגלל שנכנסתי לתוך ענייני ההקשבה, אני רואה את זה סביבי צץ והולך ומתרחב. אולי זה קצת כזה תופעה, זה גם תופעה של המוח, כאילו אם מישהי בהיריון, פתאום היא רק רואה אנשים הריוניות סביבה, או אם קניתי אופניים, פתאום אני רואה את כולם עם אופניים סביבי, אז יש איזו תופעה כזאת, התחלתי להתעסק בהקשבה, זה נראה לי כולם מתעסקים בהקשבה, זה הולך וגדל, יש מגמה. אז כן יש מגמה, ובכל זאת היא לא מספיקה, ואני מאוד מאוד שמח שאני יותר ויותר מכניס את עצמי, להשתמש בניסיון הארגוני שלי, ובכישורים שלמדתי גם בתיאטרון אימפרוביזציה איתך ביחד, וגם בתור מנחה קבוצות, להשתמש בכל הדבר הזה בשביל להנכיח את זה במרחב הארגוני, בשביל שחברות כמו חברה שאני עובד בסיילספורס שעושה את זה, ומטא וגוגל וכל החברות שיש פה בארץ וגם בעולם, יתחילו להכשיר אנשים לעסוק בהקשבה, וכמובן גם שיהיו קורסים, כמו שאפשר ללכת לסדנת מיינדפולנס, שתוכל ללכת ולעשות תרגול הקשבה. אז אומנות זה ההקשבה. הרעיון, אומנות ההקשבה, זה אומנות העתיד ההקשבה. ההקשבה וההחשבה. ההקשבה. עכשווית. אנחנו נראה לי מתקרבים לסוף הרעיון. אני ממש מודה לך, היום גם קצת יצא לי להבין יותר, אבל רון גדניר, אומן ההקשבה,
המומחה, המורה. תודה תודה שאירחת רבה. ואירחתם אותי פה.